היום הזה הוא התחלה בדף חדש אתה נוגע ביום הזה תישא תפילה תדע שיש מי ששומע אל תוותר מיד ויש לך נחת ללכת אל תוותר מיד אם לא עכשיו אולי עוד שנה היום הזה הוא התחלה תחשוב אתה יכול אחרת תשובה לשאלה בתוך החיים מסתתרת אל תפחד עכשיו כי לא עבדה לך הדרך אל תפחד עכשיו אם לא היום אולי עוד שנה בעצם זה שלא נשברת אל תתייאש עכשיו האמונה אותך שומרת אל תתייאש עכשיו גם אם חלפה עברה עוד שנה עולם מוזר כולו שלך כשהתקווה יש בדידות, יש כאב, והתקווה איתך נשארת.